אז מה קורה חברים? כאן אני בסרטון ראשון בערוץ, והיום אני עם טל, עידו ויאלי. אנחנו משחקים הייד אנד סיק ואני צריך להתחבות. יאלי, איפה אתה? ותגידו שלום. אני גם לא מגלה לך איפה אני. אבל תגידו שלום. יאללה, יש לי חצי שעה להסתובב במפה. לא חצי שעה, זה 30 שניות. נו, חצי דקה. התחלתי להכיר פה הרבה מקומות. שקט, אני מכין לי אוכל, שקט אתה. בוא נוציא את העוף מהתנור. שיט, אין לי זמן לברוח. הופה. אני אעבור מקום. טוב, עידו, אתה בודק בהתחלה, אני בודק בכל לא, אתה בודק פה בהתחלה, אני בודק פה באזור הזה. את מי מצאתי פה? איך? מה? אומייגאד, איך מצאת? טוקסיק, אתה רואה אמרתי איפה לך, אני? אני מכיר פה כמה מקומות, אז התחלתי לבדוק אחד. טוקסיק, אתה רואה איפה אני מפחד. אז עכשיו בגלל בוא, עכשיו בגלל שבדקנו את ההתחלה, בואו נבדוק פה, בסביבה הזאת, ואחרי זה עולים למעלה. אני שומע אותם, טוקסיק. לא, יכול להיות מתחבא בשירותים. אוי. יכול להיות בתוך המקרר. טוקסיק, אני שומע אותם, אני מפחד. עולים קומאי. אני אבדוק בחדר שם. כן, טוקסיק, הם לא יודעים. אם אתה שאותו במקום שלי היה אולי. וואי, יש פה מקום, אחי. לא יודע שיש פה כזה מקום בכלל. לא! יש שם מקום, אחי. פתאום נקנתי כזה על משהו אחי. לא! יאללה, עוד פעם, בוא, טוקסיק. זוזי, דלית מפגרת. בוא, טוקסיק. יש לי רעיון, בוא. לא, אבל זה אחר מקום. התחבא בתוך הכיור, בתוך התנור. אני רוצה להיות עוף. יאללה, נהיה במקרר. לא, אני חייב למצוא מקום. יואו. ארוחת שישי. אני עציץ. אני מסתווה פה. טוקסיק, בוא תסתווה איתי. צריך למצוא מקום מהר. אני יודע. פה, לא. אם עולה לברוח, אין לי זמן. כן. איפה אתה? יצאנו לחפש. איפה אתם חברים של אבא? יואלה. נראה לי עידו עכשיו לחפש איפה שהייתי קודם. איזה הומו. איך הוא כל הזמן הורג אותך? איך? דקה טל, מצאת פה מקום, לא? יואו, הנה הקנון שלי, עידו, תראה. ראינו את המקום שהייתם. זה המצלמה שאני אצלם את הבלוגים. קנון 700D. אני אומר לך, אחי, אתה יכול להיבלה פה. What the fuck? אני נכנס לארון. אימא'לה, ראית את זה, טוקסיק? אנחנו לאותו מקום שהוא... הוא ראה אותי, הבן זונה ראה אותי, זה אומר שהוא... לא! איך הגעתם לזה? לברוח! הוא נתקע בדלת. טוב חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון, תשאירו לייק וסאב, ויאללה ביי.